גשם זה כיף, כתבה ריקי זקן. גשם שמח, הגשם הוא טוב, טיפות משמיים לרוב, גשם משקה, גשם מנקה, מגפיים לרגליים, מעיל וכפפותיים, טיף טיף טף מהשמיים, נצעד בין שלוליות המים, עלים נושרים ומרחפים, עלי שלכת ברוח עפים, גשם על כל מטריה מטפטף, גשם זה כיף, רד אלינו היורה, שיר היורה, כתבה ריקי זקן. עוד מעט יגיע הגשם איך אביב, את כולנו כאן ירטיב, ונקרא לו היורה, היורה, רד אלינו, רד. אשקה כל עץ ופרח, שיהיה לנו שמח. היורה, היורה, רד אלינו, רד. קריר לנו הבוקר, נתעורר ונגלה טיפות קטנות על כל עלה.
המצב שלנו? מה נחמד? הגשם יגיע. עוד מעט. השמיים אפורים, נודדות, הציפורים. גברת שמש מסתתרת מאחורי ענן אפור חייכן. עוד מעט הגשם יגיע לכל גן. ונקרא לו, איורה, איורה, רד אלינו, רד. מר שבלולי וגברת שבלולית. כתבה ריקי זקן. מר שבלולי וגברת שבלולית אוהבים את השלולית. עם בוא הסתיו פוקחים עיניים, משושים מותחים בשניים ושמחים עד השמיים. מר שבלולי וגברת שבלולית מהקונחייה יוצאים בזרועות שלובים אט אט. הם זוחלים. האדמה לחה וגברת שבלולית חייכה. גברת שבלולית היום שמחה. אל מר שבלולי היא אומרת, אל תכעס על השמש שהיום היא לא זורחת, כי לחזור היא אף פעם לא שוכחת. היום אפור, אך אל תעצור, כי בסוף תמיד חוזר האור. מגיעים השניים לשדה חרוש בוצי, את השביל ליד חוצים. בענף דקיק אוחזים מתנדנדים. ועוברת חיפושית, אמנם מהם שונה, אדומונת וקטנה, ולהם כלל לא אכפת, חיפושית מצטרפת עליהם למשחק. לפתע רעם וברק מפסיקים את המשחק. אף עלה חיפושית לביתה להסתתר, ומר שבלולי וגברת שבלולית מביטים בגשם באושר. מטפטף
אחת ושתיים, ויצאה קשת בענן, בשמיים. התמלאה לה עוד שלולית, ומשפחת שבלולים טובלים. גברת שבלולית אומרת, בוא נצחק, היום לנו הוא יום חג. סתיו הגיע לשמח כל חצב, כל עץ ופרח. מר שבלולי וגברת שבלולית אוהבים את השלולית, השלווים משושים, ולצעוד בשדה הם ממשיכים. הציפור הנודדת, כתבה ריקי זקן. התעוררה ציפור שיר לבוקר סתווי, מתחה כנף, חיכה חיוך לבבי. השמש יצאה ללטף כל ראש, סנאי מציץ מתוך הברוש. היום אנדוד למרחקים, אקדים רעם וברקים. אצטרף ללהקת הציפורים הנודדות, נזמר עד שנגיע לארצות החמות. כי הבוקר סתווי, עננים מתפזרים, והשמש מתאמצת לראות כשהעננים מסתירים. וכשבא ענן אפור, את האופק לא רואים. לא אוכל לשיר, אם מתקרר, מה קורה? אני אפה מבוקר סתווי, המבשר בואו של קור. וחכו לי, כי באביב אחזור. יש לי שמש בלב, סיפור קצר לחורף קר, כתבה ריקי זקן. כשבאים עננים אפורים, אני נזהרת לא להמריא איתם, כי אפשר לעוף רחוק מדי, וזה מפחיד. ש
שבאים רעמים וברקים. אני לומדת איך רק לשתוק ולהתבונן, כי רעמים וברקים זה דבר מעניין. כשיש ימים סוערים כאלו, אני לומדת להסתגר ולאהוב את הבית שלי קצת יותר. אני יודעת שאחר כך צריך להברר. בימים של חורף, כולם מחכים לשמש שתחזור ותשיב את החמימות ואת האור. אבל לי יש שמש בלב, גדולה ומחממת ומשכיחה עם כואב. יש לי שמש בלב שזורחת ומכל השאר אני שכחת. פתאום נעלמים העננים האפורים ורעמים וברקים משתתקים, ושערות הופכות לזרות. כי יש לי בלב מין שמש שכזאת. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז, כתבה ריקי זקן. סיפור לפני השינה, או סיפור על עונות השינה, סיפור קיץ קליל, או סיפור ליום חורף אז. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. סיפור ליום עצוב, סיפור ליום שמח, סיפור טוב לכל מצב רוח. סיפור על חיות, על אריה ג'ירפה או צב. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. סיפור תורה או סיפור מהאגדות, סיפור עממי שעובר מפה לאוזן דורות, משל או סיפור על רגשות. כל סיפור מלמד או דבר, סיפור ארוך או סיפור קצר, כל סיפור הוא נהדר. סיפורי החגים או סיפורים על זהירות בדרכים, סיפור על עצים ופרחים. יש סיפור לכל חג, יש סיפור לשבת, סיפור צלול או מוגז. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז.